ממי תביא את הפודחן, שריינתי לנו את כל בכופתרות לבנות וטיל ביד. אח שלי. יואו, מה קורה? טוב לראות, התגעגעתי. ממש, מה איתך? וואלה אחי, איזו התרגשות. רציתי להגיד לך, באמת, אני מה זה שמח שאנחנו נמצאים בשלב הזה של העבודה על האלבום. כאילו, אני מרגיש שזה ממש מביא את הנפש שלי ואת מי שאני, ועוד בסטייל גם. כולי כזה בן רגיש וגבר מפותח. אתה יודע, היפ-הופ רוחני גם כן. ממש מאסטרפיס שלי כזה, לא? שמע. כאילו, יש מה שאני צריך לומר לך. כן, הכל קורה, היפ-הופ רוחני וזה, ואתה מרפרפ, וזה מגניב, כאילו, סבבה, אבל... כאילו משהו בסאונד שלך, באלבום הזה, הוא פשוט יוצא חלבי. מה? אתה פשוט לא נשמע לוהט, כאילו, אבל יש לי פתרון, קבל. אתה רואה את זה? זה מכשיר ישן שאבא שלי מצא במחסן. הוא נקרא הבנזונייזר. הוא קיבל את זה לבר מצווה מאמא שלו, סבתא מלכה. האגדה מספרת, על לילה אחד כשכנופיית פורצים נכנסה לבית שלה, סבתא חיפשה איך להגן על עצמה ולחצה על המכשיר אלקטרוני שמצא בבוידן. זה היה הבנזונייזר. בזכותו הוא כיסחה להם את הצורה בזמן שמשפילה אותם בפרי סטייל. השכנים אמרו שראו אותם בורחים ביבבות. סבתא תזיין אתכם במקלות. מה, אתה דפוק אחי? איך אתה לא מספר לי שסבתא שלך עברה כזה דבר? מה, לחוץ פה? מה אתה לוחץ על הכפתור? מה אתה סתם לוחץ על כל הכפתורים? אני מדבר את המילים במהירות המטורפת עם הפלואו המדבק הזה כמו לדרוך על זפת. אני לא עוצר מלכת, אני מעין כוכב לכת בלי עמי ללכת. לא הייתי מתכת, נראה שהייתי ברזל. תקראו לי ג'ל חריטל, עולה על הבמה ומטלטל מתל אביב ולתל מונד ואריאל, ואני לא מתנצל, סליחה. תופס את הגיטרה עם המידל אוף דה דיי ומנגן את הסרנד עד שכולם מסביב אומרים לי וואט דה פאק אינטרסנטה, ושמת פה משהו בכוס אוכתו על הוואן פלס זה סנטו סנטה נתן כפרה. אם אני קשף אני יורק את האש עליך, שאלתי את היקום למי כל הגן עדן הזה, ענה לי לך.